מה קורה זכה לשעות? כאן פרק, ואנחנו פה בפרק שני של המחנה. היום אנחנו עם מורי ברסיה שהוא רע חדש, ושטרן כמובן שהיינו איתו בפרק הקודם, וכן, היום אנחנו בונים נמל. זה פה בערך ככה נמל כזה כאן נעשה אותו. שלום. ככה, שלום. וכן, הנה אורי. וכן. בואו נתחיל. אנחנו נאסוף עץ ונחזור לכם. אוקיי, זה בערך יהיה העיצוב, ככה. כן, בואו נמשיך. כן, שטרן ו... ובלסיה. דאגו... ואני דאגתי הוא כך. כן, הם דאגו ספר מחושף, אורי דאג, ואורי בלסיה, הם הוא כף דאג. כן, אז הוא דאג דאג, הוא כף הוא כף. כן, אז זה ככה היה... אתם יודעים, העיצוב? מה? תביא אותה, תביא לראות. תביא לראות אותה. ברור שאני אחזיר לך. או, מנדינג, אומייגאד! מנדינג! זה אומר שזה יכול לתקן אותה? זה יכול לתקן אותה, XP יכול לתקן אותה. זה נדיר. סתר על הרעשים שהם עושים. אתם יודעים. כן. אני יכול לתקן אותה. אני שומר אותה. עם XP אפשר, אם אתה משיג XP, אז זה מתקן אותה. אוקיי, ככה. כמה? לא, לא צריך, לא. אם אתה הורג חיה. אתה הורג חיה, אוקיי? אז במקום שזה מביא לך את ה-XP, זה מביא לשם ומתקן את זה. כן. גדול. עכשיו כל אקספי שזה מביא לך כף. בערך, אני אחזור אליכם שבערך אני אעשה פה עוד שניים כאלו. אז כן, חוזר אליכם. יאללה חבר'ה, לילה. ובואו נשיר. יאללה. חגיגה. חגיגה. אנחנו במחנה. מחנה. מחנה. מחנה ביער. מחנה ביער. יאללה חברים, כולם לשיר. מחנה, מחנה. כלום. או! כלום. הוא אוכל, ואני הלכתי למנות. אה, כן. הנה, הסתכלו. זה בינתיים מה שעשיתי. זה בינתיים מה שעשיתי. אני רוצה לעשות פה עוד עיצוב, אז כן. כאילו כאן אז אנחנו נלך, ניקח את זה, ככה ו... ככה ודגים. או, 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 או מיי גאש, או מיי גאש. מה זה? חכה! חכה! על מה? יחר, תביא את זה! אני מביא לך, אני... ראיתם איזה קקה? לוקח לי. תביא! עכשיו! תביא! אומייגאד! אמברייקינג 3! לק אוף דה סי 2! מנדינג! אומייגאד! זה טוב! לא, לא 2! ואמברייקינג 3! וכל זה מיום אחד! יאללה חבר'ה, יש לנו משהו אופי שיט! אופי יש לנו! אוקיי, טוב, נחזור אליכם שאני אמשיך פה את העיצוב, אני רוצה לשים פה סטון בריקס כאלו, וכאן לעשות עמודים כאלו מגניבים, שכאילו עמודי צמיחה, וכן, נחזור אליכם. בלסיה מצא דיימונד, אומייגאד! דיימונד, דיימונד! תשע, what the fuck? ביי, ביץ'. תשע דיימונד. תשע דיימונד, חברים. תשע דיימונד, אומי גאש. טוב. עשיתי פה את העמודים קצת. עשיתי פה את העמודים פה, הנה. כאן. פרק 2, כבר הדיימונד. עכשיו אנחנו...
עדיין צריכים עוד לעצב, זה יהיה כאילו מגניבי ניבי, זה היה מגניב מאוד. כן, אם אתם רוצים שנעלה עוד פרקים, תרשמו לנו בתגובות, וכן, נעלה עוד, ותרשמו גם רעיונות, וכן, נחזור אליכם שנסיים. יאללה חברים, שעת סיפור, יאללה בלסיה. הם לא ידעו מה קרה להם, אבל עד שאורי גילה להם את הסיפור הכי מפחיד, על הקבר המפחיד. אז כן, שרו איתנו ותראו איך זה מפחיד. איזה... הבן אדם ראה ילדה קטנה שבמקרה היא הייתה הילדה שנדרסה. אמא! ואז הוא יעשה טרם הביתה, ילכה הביתה שלה, ואז... הרגה אותה! די! אז היא שכחה את המעיל שלה. המעיל! המעיל שלה, באוטו של המעיל. Oh my god. שנייה חוזרים. עזרתי. כן, יאללה. חלה. אז בוט. את המעיל שלה אצל הבן אדם שנתן את התפן. ואז הבן אדם הלך על הבית שלה להביא לה את המעיל. ושם הוא דפק בדלת פעמיים. ואז האמא פותחת לו ואומרת שלום, הילדה שלכם... רצה טרמפ והיא שכחה את המייל של הבוטו שלי. ואז היא קראתי חוצפן, הילדה שלי נסעקה עליו, הילדה שלי נפטרה לפני מלא שנים, נסעה על ידי אוטובוס, חוצפן, איך אתה יכול לדבר עליה ככה? הרביץ על הבוס ואומר לה, אבל סליחה, היא אמרה לי שפה זה הבית שלה ואני ראית אותה. ואז היא אמרה לו לא, ואז היא אמרה אפילו אם אתה לא מאמין, לך תבדוק בבית קרות. הוא הלך עם המעיל שלה, שם את המעיל על הקבר שלה והלך. מאז לא שמעו עליו יותר לעולם. Oh. עד היום יש שמועות שהמעיל של הילדה הזאת היא רודף אחרי המיינקראפט. ימלא. טוב סיפור. יש, יאללה ללכת לישון חברים. אבל הם לא ידעו, הם לא ידעו שזה באמת אמיתי. אז מחר בבוקר הוא רק רצה ללכת לטיול, אבל הוא פגש את הקבר. שנייה חוזרים. אורי, אני לא נרדם, מה אני צריך... מה? אני לא נרדם, מה אני צריך לעשות? להרוג אותך? לא, אני יודע מה אני צריך לעשות. מה? לך לחפש את המעיל של הלא הזאת ולא תרדוף את מיינקראפט יותר. אבל איפה זה? ואמרו לי שזה ב-0.0 בבורדר, שאין לנו כאן. אוקיי, אני אלך לחפש את הקבר. בוקר טוב חברים. אני עושה לכם מהסיוט? לא. לא, אני, אז את יודע מה שאמרת לי אתמול בלילה, אני אלך לחפש אותה, את הקבר. כן, גם אני. בוא, לא, אני רק, אורי, אני. לא, אורי. איפה הקבר? איפה הקבר? כמה זמן הלכתי, הנה זה. הנה המיל! אני מפחד, אני מאוד מפחד, טוב. לקחתי את המקרה, מלא, המייל, המייל, איזה מייל? שלה, זאתי, אני מתעלף, אוקיי, אז עכשיו אני צריך לשים את זה כאן עוד פעם, ואז אין כללה, נכון? בום, אין כללה! אוקיי חברים, סיימתי את הנמל. ככה הוא יצא, שמתי את זה כאן שלא ניפול, וכן, אורבלס השיג הרגע name tag. תראה להם? השגנו. וכן, זה היה הטראומה הכי מתרוממת של עם המעיל הזה. כן, אז עד כאן הפרק, מקווה שנהנתם, פרגנו בלייק, בסאב, ויאללה ביי.